המדרש לדבר אחרי יצחק וטלי אמס השם יקום דמם. השבוע ביום שישי אנחנו מציינים את יום 15 באב, יום זה מוגדר וכנראה וכבר בחז"ל זה ככה, יום הקשר והחיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, שמתבטא הרבה בחיבור בין איש לאישה. הדוגמה הראשונה שהגמרא מביאה, הגמרא מביאה כמה טעמים למה שמחים בט"ו באב, לא ניכנס לכולם. אפשר לראות שכל הטעמים האלו זה שייך לעניין החיבור. הטעם הראשון שפסקו, שנגזר גזרה לבתינו שלא ייכנסו לארץ, היה בתשעה באב, ואז בט"ו באב פסקו מלמות, אבל הגמרא לא עוצרת בזה שפסקו מלמות, כי אם היו עוצרים ופסקו מלמות, אז לא היינו מבינים מה הקשר לעניין הנישואין. אז הגמרא אומרת, באותו יום שפסקו מלמות, חזר הדיבור למשה, שנאמר, ויהי כאשר תמו כל העם למות מקרב העם, וידבר השם אליי לאמור. כלומר, ברגע שפסקו מלמות, נהיה חיבור בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, על ידי הדיבור. הדיבור זה פה אל פה אדבר בו, סדר של פנים בפנים דיבר השם עמכם. זה דבר שנהיה כשפסקו מלמות, כלומר, ט"ו באב זה גם חיבור. יש כמובן, הותרו שבטים לבוא זה בזה, והותר שבט בנימין לבוא בקהל, שזה ודאי קשור לעניין הנישואין. וגם ביטל הושע בנעלה פרדסאות, שהושיב ירובעם בנבט על הדרכים, ירובעם בנבט הושיב שומרים, שיהיה ניתוק בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. משה בן אלה הוציא את הניתוק הזה ואמר, מי עכשיו עם ישראל כן מחוברים לקדוש ברוך הוא, כל מי שרוצה יכול לעלות לרגל. אז הנושא של החיבור הוא ודאי עניינו של היום. גם שנלכדה ביתר ושלוש שנים אחר כך ניתנו הרוגי ביתר לקבורה, אז הגמרא לא עוצרת בשניתנו הרוגי ביתר לקבורה, שלכן השמחה, ודאי שזו שמחה גדולה ביום הזה, אלא הגמרא ממשיכה, ואותו היום תקנו ברכת הטוב והמיטיב. הטוב והמיטיב זה שאיך שהקדוש ברוך הוא מיטיב איתנו, ואנחנו מיטיבים, כלומר יש לנו את החיבור ואת הקשר, וזה הנושא של 15 באב. העיקר, אבל איך שהמשנה מביאה את זה, זה מדובר שם על קורבן עצים. ב-15 באב הפך להיות יום של קורבן עצים, כל עם ישראל מביאים עצים למערכה, וכל עם ישראל, זה מה שכתוב, יש תשעה זמני יוצאי כהנים. והזמן המרכזי, הזמן שבו כולה בני זתו בן יהודה ועמהם כהנים ולווים וכל מי שטעה בשבטו, כלומר כל עם ישראל שותפים בהבאת הקורבן עצים ביום המיוחד הזה. הקורבן עצים זה גם תחילת הקורבן, וזה החיבור בינינו בין הקדוש ברוך הוא. היום הזה, יום החיבור, היום המיוחד, אחרי שלצערנו היה לנו את יום הניתוק, שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר לעם ישראל, אני לא רוצה, שלח מעל פניי ויצאו, סדר של ניתוק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ואז מגיע 15 באב ומתקן את זה. יום שמחה כזאת גדולה, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב או כיום הכיפורים. גם יום הכיפורים נשמע לנו, וניתם את נפשותיכם, לא אוכלים, לא שותים, יום שמקובל, וכבר ככה, כמו שחז"ל מדברים, יום של וידוי על חטאים, אז אנשים מרגישים שזה יום של כביכול קצת ניתוק, אנחנו מזכירים את כל החטאים ואנחנו רק מבקשים לסליחה. אבל זה לא הכוונה, היום הזה הוא יום של באמת של חיבור, הוא יום של סליחה וכפרה, וממילא יש חיבור. אז יש שני זמנים מיוחדים של חיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב כיום הכיפורים. בקטן, זה מדובר בעם ישראל כולו. בקטן יש לנו כל אחד, בעל ואישה, ביום שהם מתחתנים, אז יש את החיבור הקטן הזה, שלא הקטן, לא קטן בכלל. חתן כזה חשוב, אז זה לא קטן בכלל. אבל ביחס לעם ישראל כולו זה עדיין קטן. אז יש יום טוב, חתן וכלה שמתחתנים, יש להם יום טוב, שבוע שלם, יום של שמחה. לעם ישראל כולו יש את היום טוב השנתי, כיוון שזה עוד פעם, כיוון שזה יום הנישואין השנתי, אז אנחנו חוגגים אותו בקטן, כל שנה בט"ו באב, כלום אין נפילת אפיים. אבל יש לחתן, יש עכשיו את היום טוב שלו. אז דבר ראשון, אנחנו כולנו שמחים איתו. זה הסיבה שכל הקהל, חתן מגיע לבית הכנסת, כולם פטורים מנפילת אפיים, כי כולם שמחים איתו. יש כאלה שאומרים שעושים את זה בשביל שכולם ישמחו איתו, אבל הסיבה האמיתית, כי כולם באמת שמחים איתו. ואז החתן שאיתנו, הדבר ראשון, כולנו שמחים, אבל יש כמובן את השמחה העיקרית שלך, תמנת ביתך בית נאמן בישראל. שוכן במקום הזה יברך אותך, שיהיה בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של בנים ובנות, בית של אושר ואושר, בית של ברכה והצלחה, ועוד שנה בבית המקדש עם קורבן יולדת, תינוק חמוד.
בשמחה ובטוב לבב. אמן.